בזמן בקבע, אני רוצה בית, אישה, משפחה. כן, אבל אנחנו מדברים עליי עכשיו. מה איתך? אני רק רוצה חדרה. אז בוא נלך לפסטיבל סלסה, אולי תכיר שם מישהי. פסטיבל? לקבל את זה, די מספיק! סוזן, תראי איזה פנים יש פה! אלה סתם ילדים, אני צריכה גבר גבר, כזה עם שרירים! אתמול בלילה חלמתי חלום, אני בים, עם שכפים בשמיים, מלא מלא כוכבי ים על החול, ופתאום מרחוק דואר אביר חלומותיי על סוס לבן, ואז פתאום הוא עוצר ומגיש לי פרח, ואני שואלת אותו, אתה אביר? ואז הוא אומר לי, לא, אני דודאי. עשיתם שיעורי בת בראשון? שלום, הכרת כבר מישהי? האמת שעוד לא ראיתי יפה. נראה לי יש תחינה על הבר. Dale con dos. Perdóname. Efo ahí. No me hagas llorar. No sé cómo hablar. פגשתי בחורה מדהימה. אני לוקח אותה מחר לדייט ראשון. לאן אתה לוקח אותה? אני לא יודע עדיין. בת כמה היא בכלל? האמת שלא שאלתי. אתה לא יוצא עם קטינה, נכון? שרון? למה שלא תשאל אותה? לא נעים. אתה יודע מה? יש לי רעיון. מאמן, תביא לנו בבקשה שתי בירות. סבא, שתי בירות. שרון, מה קרה? אתה נראה לחוץ. Mami, אנחנו הרבה זמן ביחד, נכון? נכון. ואת אוהב אותי? נכון. ואתה לא חושב שמשהו חסר לנו? אני יודע, אבל אנחנו נדבר. כלבה! מה אמרת לי? כלבה! מאמי, נקרא לה אלמה. אלמה? אלמה! כן, ביקי.
בקיצור, הבית מוכן כבר. רגע, נראה לי שהיא מגיעה. איזה מבחן קשה. מנטירוסה, אידיוטה, אני לא מבינה שעשה לי דבר כזה. מנטירוסה, איך היא עושה מבחן כזה? אני לא מבינה. אסטופידה, מיילה. מאמי. אני לא מאמינה. סוזן. שרון. סוזן. סוזן? מאמי. מרקו. אמא. טחינה. אלמה.